של סוכר. לרוב, מה שיקבע אם יבש או חצי יבש זה זן הענבים, אוקיי? כאשר בעיינות המתוקים ובחצי מתוקים מייצרים את היין בדיוק באותה שיטה שמייצרים את היינות היבשים והחצי יבשים, רק שמוסיפים להם כל מיני סוכרים טבעיים, אוקיי? ואז הופכים אותם למתוקים יותר, כמו יינות קידוש למשל, אוקיי? אז יש פה איזושהי רשימה של יינות אדומים. מדובר פה בזני ענבים, שכמובן אפשר להוסיף, לעשות מהם בלנדים או לחילופין הם משווקים כיינות זניים, יינות מזן ענבים אחד. כאשר יש את סוג הענבים, אני הולך על היינות האדומים היבשים, אז הנפוצים ביותר זה קברנה סוביניון, מרלו, שירז, זינפנדל, סנג'ובזה, ויש עוד כל מיני סוגים, אבל בגדול אלה הנפוצים ביותר, זה מה שאנחנו מכירים כאן בארץ. יש את הסירה, יש את הפטית סירה, יש כל מיני וריאציות, אבל אלו העיקריים. בלבנים, אז אגב היום אנחנו בטעימה נטעם את הקברנה סוביניון ואת המרלו של סדרת פרייבט קולקשן של כרמל מזרחי, שנחשבת סדרת פרימיום בארץ. בעיינות הלבנים, אז יש לנו את העיינות היבשים הלבנים, יש את הסוביניון בלאן, את השרדונה, את המוסקת הלבן. חצי יבשים, היבשים היום אנחנו נטעם את הסוביניון בלאן, בחצי יבשים יש את האמרלד ריזלינג שאותו אנחנו נטעם היום, יש את הריזלינג הלבן, יש גיברץ טרמינר שזה איזשהו ענב שהגיע אלינו מגרמניה לפני 10 שנים בערך, ומוסקת אלכסנדרוני, שגם הוא יין שהוא בבסיס של המתוק. העיינות המתוקים וחצי מתוקים, אלו שלא מוסיפים להם סוכר מלאכותי, אלא בגלל שהם מאוד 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 מתוקים בבסיס שלהם, אז הם נקראים חצי מתוקים או מתוקים, זה טוקאי, שזה למעשה יין הדגל של הונגריה, שמתברר שהיא המעצמה העולמית בייצור היין הזה, טוקאי, או אייס וויין. אייס וויין זה למעשה יין שמיוצר מענבים שקפאו על הגפן. קפאו על הגפן בתהליך הייצור, הם מאוד מאוד מתוקים ויוצרים מהם את היין הלבן הזה. אוקיי, תהליך ייצור היין. נשתדל לעשות את זה ככה בגדול, כמה שיותר זריז, כי רוצים להגיע לטעימות בעיניי. אז ככה, יש את ההפרדה והמעיכה. הענבים מגיעים אלינו מהיקב, ואנחנו צריכים... מהכרם. סליחה, מהכרם, סליחה, ליקב, נכון? והמטרה שלנו למעשה זה לחלץ את התירוש מתוך אותם ענבים. ולכן מה שעושים זה לאחר שמפרידים את הגבעולים ואת השזרות מהענבים, יש משהו שפוצעים את הזגים. לא ממש קודשים אותם, אלא פוצעים. עושים איזשהו חתך בזגים כדי שהתירוש יצא מהענבים. מכניסים את הכל לתוך דוד נרוסטה מאוד מאוד גדול. מה שפעם היו עושים בגץ עם הרגליים, היום עושה דוד נרוסטה גדול. במרכזו יש בלון סיליקון מאוד מאוד גדול שמתנפח, והוא למעשה זה שמועך את הענבים עצמם. כתוצאה מהחתך, כל הענבים מפרישים את התירוש שלהם. אז זה הפרדה ומעיכה. התסיסה. בשלב זה התירוש שנסחט עובר למיכלי תסיסה, אוקיי? למיכלים האלו מוסיפים שמרים טבעיים. השמרים הטבעיים למעשה זה איזשהו תהליך שהוא מאוד מאוד קריטי בייצור של היין. יין שהוא יתבצע בלי בקרה יכול פשוט מאוד להיהרס ולהיזרק. ולכן נורא חשוב שהיינן ישמור על טמפרטורה מבוקרת במהלך התסיסה. הוא צריך לדאוג לזה שלא יכניסו יותר מדי או פחות מדי שמרים, כדי שיין שאמור להיות יבש לא יצא חצי יבש והפוך. והוא צריך גם לדאוג שלא יופיעו כל מיני בקטריות שיקלקלו את היין, ויש כל מיני שיטות לבדיקה תוך כדי ייצור התסיסה הזאת. התסיסה למעשה מתבצעת בכל סוגי היינות.
כאשר רוצים לבצע, כאשר מייצרים באותו שלב יין לבן, בזמן התסיסה מוציאים את הזגים, אוקיי? יין לבן עובר תסיסה בלי הזגים. הזגים נותנים ליין את הצבע הסמוק הזה שאנחנו מכירים, אוקיי? יין לבן מתבצע בלי זגים בכלל, בלי הקליפות של הענבים, זה לא ברור, אוקיי? זהו, אחרי התסיסה הזאת, למעשה כל התערובת הזאת עוברת איזושהי סחיטה, ואחר כך הסחיטה הזאת היא למעשה נמצאים בה כל מיני שירים, שירים של קליפות, שירים של גרעינים, שירים של שמרים שלא התפרקו, ואז אנחנו עוברים לאיזשהו תהליך שנקרא זיקוק וסינון, כאשר אנחנו, אחרי שמסתיימת התסיסה, נותנים ליין לנוח מספר ימים. כתוצאה מאותה מנוחה, הרבה מאוד משקעים יורדים למטה, לאיזושהי תערובת שנקראת ליס למעשה, ומעבירים את התערובת שצפה למעלה למיכל נפרד, שגם אותו מעבירים עכשיו כל מיני תהליכים של טיהור, של זיקוק, של הצללה, מוסיפים כל מיני חומרים שהורגים את הבקטריות שהן מיותרות לנו ואנחנו לא צריכים אותן. עושים את זה באמצעות כמובן פילטרים מסוימים. קירור. שלב הקירור הוא שלב קריטי בו מורידים את טמפרטורת התערובת ל-0 מעלות. אותו קירור למעשה הורג את כל הבקטריות שלא הופרדו ולא סוננו עד לשלב הזה. לאחר הקירור עובר היין לחביות עץ לטובת יישון. נכון להיום, בואו נתחיל מנכון לפעם. נכון לפעם כל היינות האדומים היו עוברים לחביות עץ אלון. בשנים האחרונות עם התפתחות העולם החדש, היום אפשר לבצע את היישון גם בדודי נרוסטה מאוד מאוד גדולים, כאשר מוסיפים לזה את החומר טנין שעוזר ליין להתיישן. היינות היקרים יותר גם היום לא מיושנים באותם דודי נרוסטה, אלא מיושנים בכל זאת בחביות עץ כדי לספוח את הטנין המקורי. זהו. תסיסה מלולקטית. לאחר שמיישנים את היין, אגב, לא כל היינות עוברים מישון. יינות לבנים, או שבכלל לא עוברים מישון, למעט, בדרך כלל יינות לבנים לא עוברים מישון בתוך חביות עץ, למעט זן אחד מסוג שרדונה, שאותו מיישנים כ3 חודשים בחביות עץ. מה זה אומר בעצם על היין? זה אומר שיינות לבנים לא יכולים להשתמר לאורך זמן. יין לבן מומלץ לשתות בערך שנה לאחר שהוא נקנה ברשתות, כאשר לשרדונה יש את הפריבילגיה, בגלל שהוא יושן 3 חודשים בחביות עץ, יש את הפריבילגיה לשמור אותו בעוד שנה. מעבר לכך, זה לא שאי אפשר לשתות את היין, אפשר לשתות אותו, אבל הוא מאבד מהפירותיות, מהארומות שלו, ומהטעם האמיתי שבו אמורים היו לשתות אותו. אז תסיסה מלולקטית זה עוד איזושהי תסיסה נוספת שהיין עובר באמצעות חיידק שנמצא בתוך היין הזה, והיין הזה תורם, התהליך הזה תורם למעשה להצללה, להבהרה של היין, ולגרום ליין, הוא גורם ליין להיות מאוד מאוד צלול. בקבוק. לפני הבקבוק, למעשה פה נגמר תהליך ייצור היין בגדול, ואז צריכים להעביר אותו לבקבוק. את הבקבוקים, לפני שממלאים בהם את היין, הם עוברים תהליך של חיטוי, של סטריליזציה. הרבה פעמים מוסיפים, בעיקר ביינות שאמורים להשתבח לאורך זמן, מוסיפים גופרית. גופרית, זה לא סתם גופרית, רגע, זה גופרית דו-חמצנית. וזה למעשה, היא למעשה, הגופרית הזאת עוזרת למנוע את התרבות החיידקים, שלולא זה יכול מאוד להיות שהיו
בתוך היין.